קיבלתי את הבושם פורמונים הזה, ואומרים שהוא מחזיר את הניצוץ. בואו נראה. וואו, מה זה הריח הזה? מה זה? זה הבושם החדש שלי. בואי רגע, תני לי להניח. וואו, זה הבושם הכי טוב שהיה לך עד היום. באמת? כן. אני לא יודע מה זה. זה מטורף. הוא נהיה אובססיבי ולא עוזב אותך. וואי, להניח. זו. שריח טוב. כן? תקשיבי, התאהבתי מהריח. וואו. תשים מזה הרבה. וואו, אני בשוק, זה פשוט עובד. טוב, תקשיבו, השארתי לכם לינק לאתר שממנו קניתי, ואתן חייבות לנסות אותו בעצמכן.